ישנת. יוצא לי קקה, הלכתי לשירותים ונעתי חרבון של החיים. ניסיתי לנגב עם הגבונים ונמרח לי חרה על הביצים. הכל מגעיל ומסריח וזה קורה כל יום ברפיח. או סחור באסלה וזה נשפך על הרצפה. הרגליים שלי בקקה, שיט זה חם כמו לבה. עשיתי בתוך הכד ואז ניגפתי עם היד. שמעתי את אמא צורחת ויצא לי מלקקה מהתחת. עוד גל של זוהמה מגיע ואני מרגיש מאוד מזיע. גוש שווה ממש גדול, הוא תקוע לי בתחת ומסרב לנזול. אני עומד להתפוצץ עוד שנייה, אני רואה גרעינים של עגבניה. יצאתי מהשירותים, נראה לי שהתפוצצו לי כמה איברים. ונבבב מגרדות לי הביצים. ונמרק פולי ולמד חנמק פוני ונמד חיכואה מקפוני ונמד חיכואה מקפוני ונרפה ונבלי חר על הביצים ונמרח לי חר על הביצים. הכל מגעיל ומסריח וזה קורה כל יום ברפיח. או סחור באסלה וזה נשפך על הרצפה. הרגליים שלי בקקה, שיט זה חם כמו לבה. שיט זה חם כמו לבה. שיט זה חם כמו נבל על הביצים. הכל מגעיל ומסריח וזה קורה כל יום כמו ברפיח. עושה חור באסלה וזה נשפך על הרצפה. הרגליים שלי בקקה, שיט זה חם כמו לבה. עשיתי בתוך הכד ואז ניגפתי עם היד. שמעתי את אמא צורחת ויצא לי מלא קקה מהתחת. עוד גל של זוהמה מגיע ואני מרגיש מאוד מזיע. הגוש שווה ממש גדול, הוא תקוע לי בתחת ומסרב לנזול. אני עומד להתפוצץ עוד שנייה, אני רואה גרעינים של עגבניה. יצאתי מהשירותים, נראה לי שהתפוצצו לי כמה איברים ונוד במגרדות לי הביצים.